‫גן ירק זה הכי פשוט. ‫ואז אומרים לנו, כן, תהיה חקלאות, ‫והמים יגיעו מהבארות ‫שבמה שקוראים היום שער הנגב. ‫בשער הנגב עלתה התיישבות ‫בזמן מלחמת העולם השנייה, ‫ב-42, 43, נירם, דורות, חידשו את רוחמה. גבולות? לא, גבולות זה... נכון, נכון. כן. גבולות, כן, ב-43. רגע, רגע, אשכול הייתה התיישבות מסודרת, נירם, דורות, רוחמה, גברעם, אולי אפילו יד מרדכי. כן, גם כן ב-43. כן, שזה היו יישובים, היה שם מים. קדחת, קיבלת מים. מיד אפשר היה לעסוק בהתיישבות, והבריטים לא עשו צרות להתיישבות הזאת. אחר כך, באמת, גם ב-43, וזה ראייה למרחוק, עשו שלושה מצפים, תחנות חקלאיות בנגב. זאת אומרת, ההתיישבות בנגב כל הזמן חשבו. ומההחלטה על חלוקת הארץ של ועדת פיל, שהנגב לא היה בתוכנית. אז חשבו, הנגב הוא שומם, הנגב הוא פוטנציאל, אז עלו שלושה מצפים קראו להם. זה היה רביבים, בתשל וגבולות. גבולות, כן. כן. שבאים ואומרים לנו, החקלאות תהיה בנויה על מים שיגיעו מהבארות, בשער הנגב, היום היינו קוראים לזה עוטף עזה, ויהיה צינור שיוביל מים מנומר מנירעם, דרומה, בערי, נירים, ומזרחה לשובל משמר הנגב חצרים, ומנירים גם יהיה צינור לאורים. ואתם תתפרנסו מעבודה בצינור. זאת אומרת, זה עד שיהיה חקלאות, עד שיבוא המים ויהיה חקלאות, אז הפרנסה היא מעבודה בהנחת הצינור. מה זה העבודה הזאת? עכשיו, זה מעניין. זה היה צינור, אני זוכר, קראו לזה שישה צול, צול זה אולי אינץ', אבל משום מה... צול זה 2.5 סנטימטר. אבל אני זוכר את המושג שישה צול בערך, דבר כזה, עם אומים כאלה שמחברים צינור לצינור, והרעיון היה לחפור כדי להניח אותו בתוך האדמה, שלא יהיה גלוי. ובזה עובדים, חופרים את הצינור ומחברים את הצינורות. כמובן, יש מיקון שמביא את הצינור. ושמחה בלס, שכבר חשבו על הבעיה, איך יעבירו מים בנגב, קנה בלונדון את הצינורות ששם הניחו כדי להוביל מים לכבות את השריפות במלחמת העולם השנייה על רקע ההפצצות של הגרמנים. כן. אז הוא הביא קילומטרים של צינורות, וזאת הייתה העבודה הראשונה שעסקנו בה, ובשלב מסוים, פה אני מגיע לתאריך השני, נובמבר 47, החלטת האומות המאוחדות על חלוקת ארץ ישראל, כאשר במפה של המדינה היהודית, הנגב כלול, כלול. פרט לרצועת עזה ולחולות חלוצה. מה שהיום מדברים אולי על חילופי שטחים, ייתן להם משהו בחולות חלוצה. ואין שום ספק שהמבצע הזה של 11 נקודות נועד כדי לקבוע עובדה התיישבותית בנגב במגמה
של השפעה על האום לכלול את הנגב במדינה היהודית. וזה באמת קרה. אני זוכר כשעבדנו בהנחת הצינור, זה, אני חושב שיוני הוא יולי 47. אז באה ועדת האומות המאוחדות לבקר בארץ, מינו ועדה, כדי, נתחיל ככה, הבריטים מודיעים, אנחנו עוזבים. קובעים אפילו תאריך, מאי 48. האום שולח ועדה כדי להחליט מה יהיה כשהבריטים יעזבו. להביא המלצה לעצר את האום. שולחים ועדה. אז בראש הוועדה עומד אדם ניטרלי משוודיה. בוועדה היו גם מדרום אמריקה, שהיו ידידים שלנו, והיה יוגוסלבי שעדיין היה בהשפעת ברית המועצות. השפעה של טיטו. שעוד לא הייתה, עוד לא הפתיע עם נאום גורמיקו. כן. והוא לא התלהב מלתת מדינה יהודית לישראל, היא תהיה בהשפעה מערבית. והם באים ואנחנו מניחים את צינור המים, די מזיעים, זו עבודה קשה. ואז היושב ראש השוודי אומר ליוגוסלבי, "This pipeline will give the Negev to the Jews." ובאמת זה מה שהם עשו. הם המליצו על מפה שהנגב הוא, ולא ספק, הושפעו א' שממה, ב' מביא מים. והתרשמו מתופעה חלוצית יפה מאוד של יישוב השממה. כי זה נחרט אצלי. This pipeline will give the Negev to the Jews. דיברו ביניהם אנגלית, כי היוגוסלבי לא יודע שוודי, שוודי לא יודע יוגוסלבי. ואין שום ספק שמבצע יהודה לפנקודות הוכיח את עצמו. הוא הפך לקבוע, קבע עובדה מדינית שלפחות בגושפנקה של החלטת אום, שקובעת מפה, הנגב הוא במדינה היהודית. אז זה התאריך, התאריך השני. טוב, לא נגיע